שלום לכולם. עכשיו אני הולך להסביר איך לחבר שוק לידר לחוט בד. סלולה, מכניס את החוט בד לבפנים, לוקח בערך איזה 40 סנטימטר, לא להתקמצן על החוט, אחרי זה אנחנו נצטרך את זה. נתחיל ללפלף צמוד לכיוון הלולה. משהו כמו 12 סיבובים, 12, 15, כל אחד איך שהוא מרגיש, אבל 12 זה מצוין. צריך קצת מיומנות עם האצבעות, כמו שאתם רואים, אחד אחרי השני, צמוד. זאת קשירה שיכולה להרים לפחות 60-70 קילו בלי פחד. תלוי בעובי החוט כמובן. כרגע אני מסביר עם חוט שוק לידר של 80 ליברות, עם חוט בד של 100 ליברות. זה רק בשביל להראות לכם, להמחיש לכם, שתראו את זה יותר טוב. מושך את הקצה של השוק לידר, מעדק אותו. זה לא חזק, עדיף לשים כפפות, כרגע אין לי כפפות. יוחאי עובד בגינה בגלל זה. כן. מושך פעם אחת את החוט הקצר, פעם אחת את החוט הארוך. עושה. עכשיו, זה כעיקרון ביטחון, לא... אבל רצוי גם לעשות, מומלץ. 1, 2, 3. לא להתקמצן. כמה שיותר, יותר טוב. אבל בערך איזה 6-7 סיבובים. כמו שאתם רואים, כל האצבעות עובדות. גם עם הפה, גם עם היד. תעשו את זה כמה... גם עם הפה, גם עם היד, הרבה טוב. לא נשמע טוב. אבל כמה פעמים תעשו את הקשירה הזאת, זה כבר יבוא לכם לבד. גוזרים את השאריות. כמובן גוזרים. לא עד הסוף, נשאיר משהו כמו חצי סנטים. שימו לב. מצית. נותנים לו לקבל מין פטריה כזאת. תיזהר לא לשרוף את החוט בד. הנה עכשיו אני אקריב את זה למצלמה שתראו את זה מקרוב. תוצאה סופית. זה קשר חזק מאוד, חזק מאוד. עוד יותר קרוב, עוד קרוב. תרים ממש טוב. לכיוון המצלמה. תזוז. קשר חזק מאוד. גם, אתם רואים, אין הפרעות, חלק, לא מפריע, כמו שצריך. תודה רבה לכם, ותמשיכו לצפות בסרטונים. יש עוד הרבה הפתעות, הרבה קשירות, כל הסוגים, כל הסגנונות. תודה רבה. לא לשכוח בפייסבוק, מישל עמר, או ביוטיוב, מישל עמר. יש שם הרבה סרטונים, הרבה הדגמות, ונתראה בסרטון הבא.